הפעם אני רוצה לדבר על הבחירה החופשית של אלוהים. כולם כל הזמן מתעסקים בשאלה האם יש בחירה חופשית, אין בחירה חופשית, על מה יש בחירה חופשית, על מה אין בחירה חופשית. השאלה נשאלת היא, האם בכלל יש במציאות שלנו בחירה חופשית אמיתית? ולצורך העניין אומר שבעצם כאשר האדם מתלבט האם יש לו או אין לו בחירה חופשית, זה בעצם אחרי שהוא מניח שיש דבר כזה בחירה חופשית, ושאלוהים לצורך העניין יש לו בחירה חופשית, ואז האדם שואל, האם לי כאדם יש בחירה חופשית? האם אלוהים נתן לי בחירה חופשית? כן או לא. ובעצם בן אדם שהוא יש לו קצת שכל בקודקודו, אז עד שהוא חוקר האם בכלל יש לו בחירה חופשית, שישאל בכלל האם יש דבר כזה במציאות שלנו, בחירה חופשית. ומי שיתבונן היטב על הדבר יראה שמנקודת מבט אמיתית אין בעולם שלנו בשום מקום שום בחירה חופשית לאף אחד אף פעם, כולל לאלוהים עצמו. ואלוהים זה לא מישהו, כן, אלוהים הכוונה, כאשר אנחנו עושים האנשה באלף לכוח שמניע את העולם, אנחנו קוראים לאלוהים. ובכל מקרה, הרעיון הוא שלאף אחד בעולם אין בעצם בחירה חופשית, ונסביר למה. וממילא זה אומר שאם לאלוהים אין בחירה חופשית, ברור שגם לבן אדם אין בחירה חופשית, נסביר את העניין. הרעיון הוא די פשוט. מהי בעצם בחירה חופשית? בחירה חופשית, מה שנקרא אצל בני אדם בחירה חופשית. מה זה בחירה חופשית? בחירה חופשית פירושו שהאדם יש לו איזה רצון, איזה התלבטות, יש לו כמה אפשרויות, והוא בוחר. בוחר לעשות ככה, בוחר לעשות ככה. זאת אומרת, כאשר הרצון של האדם הוא בבחירתו של האדם, אז בעצם זה נקרא שיש לו בחירה חופשית. הוא בוחר לעשות את מה שהוא רוצה. עכשיו, זה ברור לגמרי שלבן אדם הרי אין בחירה חופשית. לבן אדם זה ברור לגמרי שאין בחירה חופשית. למה אין לו בחירה חופשית? כי הוא לא בוחר את הרצון של עצמו. זאת אומרת, בסופו של דבר, כדי שהוא יעשה משהו, הוא צריך לרצות אותו. מה גורם לאדם לרצות את הדבר הזה ולא דבר אחר? רצון פנימי יותר. אבל מה יוצר את הרצון הפנימי יותר? רצון פנימי יותר. אבל הרצון הראשון זה לא של האדם. לא האדם בוחר את הרצון הראשון שלו. זה ברור לגמרי. מי אמר שזה ברור? שכל אחד יסתכל לתוכו ושיבדוק האם באמת הוא באמת יכול לשלוט בקיום של הרצון העצמי שלו. האם באמת הוא בוחר את הרצון הראשון שלו? שכל אחד יבדוק את זה בכוחות עצמו. עכשיו, העניין הוא לגבי אלוהים. האם אלוהים באמת בוחר לעשות את מה שהוא עושה? עכשיו, בפרספקטיבה מסוימת, לאלוהים אין בחירה חופשית, ולא רק משום שאלוהים לא עושה שום דבר אף פעם, כי מצידו של אלוהים אין זמן ואין מקום, אז במילה אין שום שינויים, ובמילה אין שום בחירה, אין טוב ורע, אין בחירה, אין רצונות, אין אפשרות לכל אחד, וכאשר לכל אחד משל בכלל בחירה. זאת אומרת, בפרספקטיבה האמיתית, השורשית, הכל אחד. אין בכלל אלוהים ועולם, אלוהים לא ברא את העולם, העולם לא קיים, או שאלוהים לא קיים, זה לא משנה, אבל אלוהים לא ברא את העולם, אין שניים, יש רק אחד, אין שניים, או שאלוהים לא ברא את העולם, או שיש רק אלוהים, או שאין אלוהים ויש רק עולם. בכל מקרה, יש רק ישות אחת. עכשיו, אבל אנחנו כרגע נדבר מהפרספקטיבה שבה אלוהים כן ברא את העולם. אז בוא נניח לצורך העניין שאלוהים ברא את העולם, ונניח שיש עולם ואלוהים, ונשאל שאלה, האם אלוהים בחר לברוא את העולם? ולכאורה, כן, ברור, מה זאת אומרת, אם הוא ברא את העולם, אז הוא בחר לברוא אותו, אבל הוא יכל לא לברוא אותו, אם הוא ברא אותו, זאת אומרת שהוא יכל לא לברוא אותו, ואם הוא יכל לא לברוא אותו, בכל זאת הוא ברא אותו, אז הוא בחר לברוא אותו. עכשיו, שכמובן מה שאמרתי עכשיו, כמו שהרבנים הרי מדברים, כמובן שלא שמים להם לכשל במשפט. זה שהוא יכל לברוא אותו או לא לברוא אותו, זה לא אומר שהוא בחר לברוא אותו. אני עכשיו יכול להשאיר את העל במקום ויכול להוזיז אותה. אבל זה שעוזז לי, זה לא אומר שבחרתי. זה יכול להיות שמישהו גרם לי, מישהו או משהו גרם לי להוזיז את העל. זאת אומרת, זה שהוא יכל לא לברוא את העולם, ובכל זאת העולם, בכל זאת הוא ברא אותו, זה עדיין אומר שהוא בחר לברוא אותו. יכול להיות שהוא מוכרח לברוא אותו. זה כמו שאומרים, אלוהים הוא אין סופי.
הוא יש לו יכולת בלתי מוגבלת. איך הגיעו למסקנה שיש לו יכולת בלתי מוגבלת? אומרים, תראה מה הוא עשה. אם הוא עשה את זה, הוא יכול לעשות כל דבר. אם הוא עושה את זה, אם הוא עושה את העולם, אז הוא יכול לעשות כל דבר. אבל זה לא נכון. אולי הוא מוגבל לעשות רק את מה שהוא עושה. אולי. בכל מקרה, הנושא הוא די פשוט. כאשר אנחנו מדברים על אלוהים שברא את העולם, צריך לשים לב שבוא נניח שיש איזה מישהו שברור מנף שהוא לא אלוהים, כן? כי אם הוא ברא את העולם, יש גם הוא וגם עולם, אז הוא לא אלוהים. ולכן כבר כתבנו קודם שמצד האלוהים האמיתי מצידו אין בכלל עולם ואלוהים, זה בכלל ישות אחת. אבל בוא לצורך העניין נדבר על אלוהים שברא את העולם. ונחליט, ונניח שהוא באמת רצה, חשב, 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 אמר יאללה, בוא נברא את העולם, ברא את העולם. לכאורה, הוא רצה לברוא את העולם, אם הוא רצה לברוא את העולם, אז הוא בחר לברוא אותו. אבל צריך לזכור שבריאת העולם האמיתית לא התרחשה ברגע יצירת היש, ברגע יצירת העולם שלנו. בריאת העולם הראשונה התרחשה ברגע בריאתו של הרצון של הבורא. כאשר הבורא רצה משהו, זה עצמו בריאת העולם. זאת אומרת, גם אם הבורא היה רוצה לא לברוא את העולם, זה עצמו כבר נקרא בריאת העולם. זה שלבורא יש רצון, זה עצמו בריאת העולם. זה שלבורא יש מחשבה, האם לברוא את העולם או לא לברוא את העולם, זה עצמו כבר נקרא בריאה. זה עצמו כבר נקרא צמצום. כי בשורש הראשון אין הבדל בין הבורא לבין רצונו. ובשורש הראשון אין בכלל שום שינוי, אין שניים. וברגע שאנחנו אומרים, הבורא רצה, לא משנה מה הוא רצה. הבורא חשב, הבורא משהו, ברגע שאומרים עליו משהו, בעצם הפחדנו אותו מהמשהו שאומרים עליו, וזה עצמו בריאה. ועכשיו נשאלת השאלה, נניח שהבורא ברא את העולם שלנו, אבל נשאלת השאלה האמיתית, בריאת העולם הראשונה התרחשה ברגע בריאת הרצון של הבורא. והשאלה היא, האם הבורא בחר לברוא את העולם הראשון? העולם הראשון זה הרצון שלו. העולם הראשון זה הבחירה של הבורא. העולם הראשון זה מידת הטוב של הבורא, או מידת הרע של הבורא. בחירת העולם הראשון זה היכולת של הבורא להשתנות. והשאלה נשאלת, האם הבורא ברא את הרצון של עצמו מתוך בחירה או מתוך כפייה? והתשובה כמובן לשאלה הזאת היא ששתי התשובות נכונות. למה? כי מצד אחד הוא לא היה יכול לרצות לברוא את הרצון של עצמו. למה? כי עוד לא היה לו רצון. הוא לא היה יכול לברוא את הבחירה של עצמו, כי עוד לא היה לו בחירה. זאת אומרת שהרצון הראשון של הבורא איך נוצר מעצמו. הבורא לא בחר. הבורא לא בחר לברוא את הרצון של עצמו, כי עוד לא היה לו רצון. הבורא לא בחר לברוא את הבחירה של עצמו, כי עוד לא היה לו בחירה. זאת אומרת, שאיך נוצר הרצון הראשון של הבורא? הרצון הראשון של הבורא נוצר מעצמו. אז אם הרצון של הבורא נוצר מעצמו, זאת אומרת שהדבר שמניע את כל התהליך הוא לא בחירה של הבורא. ואם הרצון של הבורא בכלל נוצר מעצמו ולא בבחירה של הבורא, אז ברור שגם כל מה שיש אחר כך הוא בעצם לא בחירה של הבורא, כי הבורא לא בחר לברוא את הרצון של עצמו. ולכן בעצם, ואיך שלא נסובב את זה, אם קיים עולם, אז לא הבורא בחר אותו, כי הוא נוצר מעצמו. למה נוצר מעצמו? כי הרצון של הבורא לברוא את העולם נוצר מעצמו, כי עוד לא היה רצון, עוד לא היה שניים. אז איך נוצרה הנפרדות הראשונה? הבורא לא צמצם את עצמו. מישהו צמצם את הבורא ונתן לו את האפשרות לצמצם את עצמו. עכשיו, מי צמצם את הבורא? הוא עצמו, צמצם את עצמו. זה לא מסתבר, כי אם נגיד שמישהו אחר צמצם אותו, אז נשאל, טוב, ומי ברא את הרצון של הבורא שצמצם את אלוהים? ואם נגיד שאלוהים צמצם את עצמו, כן, אבל עוד לא היה לו רצון, אז אנחנו אומרים שזה קרה מעצמו, אבל מה זה מעצמו? אבל היה רק אלוהים. בכל מקרה, הסור פשוט, כל התהליכים כולם מתחילים בהיעדר בחירה, בהיעדר רצון, כי עדיין אין רצון. כדי שיהיה רצון, הרצון הראשון לא יכול להיווצר מרצון קודם, כי עוד אין רצון. ואם אין רצון, אם הבורא לא רצה לברוא את העולם, והעולם נברא, והרצון שלו לברוא את העולם נוצר מעצמו, אז מה שייך להגיד שהבורא בכלל בוחר לברוא את העולם?
מה שאני מגיד שהבורא בוחר לברוא את העולם, אם הבורא בכלל לא בחר לרצות לברוא את העולם, הרי את הרצון שלו בכלל לא בחר. כיוצא בזה לגבי בני אדם, אף אחד לא מתווכח עם זה שיש לבני אדם תחושה שיש להם בחירה. עם התחושה אף אחד לא מתווכח. יש לך תחושה שאתה בוחר, אתה לא מתווכחים איתך. השאלה היא האם אתה באמת בוחר. האם, כי זה שיש לך תחושה זה נחמד. השאלה היא האם באמת אתה בוחר, האם באמת יש פה בחירה אמיתית? כי אפילו לאלוהים, גם הוא לא בוחר את הרצון של עצמו. אז אם הוא לא בוחר את הרצון של עצמו, איך אתה בוחר את הרצון של עצמך? הרי הרצון נוצר מעצמו, אז מה שייך להגיד שאתה בחרת אותו? ועכשיו, זאת אומרת שבחירה חופשית כפשוטו, אין דבר כזה בכלל. אף אחד לא באמת בוחר את הרצון של עצמו. מה שייך לבחור את הרצון של עצמך? ועדיין אין לך רצון לרצות את הרצון. כדי לבחור את הרצון של עצמך, אתה צריך שיהיה לך רצון. אבל עדיין אין לך רצון. זאת אומרת שמישהו חייב להכניס לך את הרצון. משהו חייב להכניס לך את הרצון. ועכשיו נסביר, ובעצם המסקנה הפשוטה והחד משמעית היא שאין לאף אחד בעולם, גם לא לאלוהים, אין בחירה חופשית כלל כלל לא. אין לאף אחד בחירה חופשית, גם אלוהים לא בחר לבחור, לא בחר לרצות. כי אנחנו לא רצה. מאחדות מוחלטת, הנפרדות נוצרה מעצמה. כי לא שם, והנפרדות הראשונה היא לא יצירת העולם. צריך לזכור את זה, הנפרדות הראשונה היא יצירת הרצון של הבורא. ואת זה לא הבורא ברא, כי עדיין לא היה לו רצון, כי עדיין לא היה לו ישות נפרדת מהרצון שלו. עכשיו בעצם נסביר למה לבורא כן יש בחירה חופשית, אבל לא מה שנקרא בחירה חופשית, כי זה אין דבר כזה בחירה חופשית. עכשיו נסביר למה כן יש לו בחירה חופשית אפילו יותר גדולה. כי למרות שאנחנו רואים שאין לו בחירה חופשית ושהרצון שלו נוצר מעצמו תרתי משמע, גם מהעצמיות שלו וגם מעצמו, דהיינו ללא רצון שלו. מה זה מעצמו? מעצמו הכוונה בלי שהוא ירצה, ומעצמו הכוונה מהעצמיות שלו, מהמהות שלו. ובעצם יש פה שאלה, כי מצד אחד אנחנו אומרים הבורא לא רצה לברוא את הרצון של עצמו, ומצד שני אז איך נוצר הרצון שלו? מעצמו, כן, אבל רק הוא היה. זאת אומרת, מצד אחד מוכרחים לומר שהוא זה שיצר את הרצון של עצמו. מצד שני אנחנו מבינים, כי מה נגיד? נגיד לא, הוא לא יצר את הרצון של עצמו. הרצון הראשון של אלוהים נוצר ממכלום. בסדר, זה אלוהים. הדבר היחיד שהיה קיים לפני שאלוהים רצה לברוא את העולם, הדבר היחיד שהיה קיים לפני כן, זה רק אלוהים. זאת אומרת, אם יש רצון לאלוהים, זאת אומרת, איך נוצר הרצון של אלוהים, הוא חייב היה להיווצר מאלוהים עצמו. זאת אומרת, מצד אחד ברור לנו שהרצון של אלוהים התהווה על ידי אלוהים. אבל מצד שני ברור לנו שהדבר הזה קרה גם מעצמו במרכאות. כי הרי הוא לא רצון לברוא את הרצון של עצמו. והרעיון הוא שהבחירה החופשית של אלוהים היא אחרת. הבחירה החופשית של אלוהים היא באה לידי ביטוי בכך שרצונו והמציאות הם אחד. זאת אומרת, כאשר הוא רוצה את מה שקורה, כאשר מה שקורה זה מה שהוא רוצה ומה שרוצה זה מה שהוא קורה, זה נקרא בחירה. זאת אומרת, בחירה זה לא מצב של התלבטות שאתה בוחר את הרצון שלך, כי אף אחד לא בוחר את הרצון של עצמו, כי גם אלוהים לא בחר לברוא את הרצון של עצמו, כי עוד לא היה לו רצון, אז הוא לא יכול לבחור לברוא את הרצון של עצמו. בחירה חופשית אמיתית, שאליה יכול כל אדם להגיע על ידי הבנת הדברים האלה כמובן, בחירה חופשית אמיתית פירושו שהאדם רוצה תמיד את המציאות. כאשר יש השתקפות מוחלטת, כאשר הרצון של האדם הוא שקוף, כאשר אין הבדל בין הרצון של האדם לבין המציאות, בדיוק כמו שאין הבדל בין הרצון של הבורא לבין המציאות, אז זה נקרא בחירה חופשית אמיתית, ואף על פי כן צריך לזכור, זאת אומרת, שלומר שאלוהים בוחר לעשות את מעשיו, פירושו שהוא מהווה אותם, אבל לא באמת בוחר אותם, הוא לא בוחר את הרצון של עצמו. זאת אומרת, וצריך לזכור שגם כאשר אלוהים רוצה את מה שהוא עושה, אף על פי כן הוא לא רוצה את הרצון שלו לעשות את מה שהוא עושה. זה נכון שכל מה שקורה זה ביטוי של הרצון שלו, אבל הרצון של אלוהים הוא לא ביטוי של הרצון שלו, כי עדיין אין לו רצון. ומי שיתעמק בדברים האלה יבין את המציאות לעומקה, ואז הוא גם יחווה את הדברים האלה בשורשם. תודה.